אנחנו והחיות. כתבה ריקי זקן. לו יכולתם להשתנות, איזו חיה הייתם הופכים להיות? איתי היה דולפין, שמח וידידותי, ואיכשהו במים עושה פעלולים. ענת הייתה חתולה, פרוותית ונעימה, איך בכל זמן היא תופסת, נו מה? בן היה נשר עם כנפיים מלכותיות, בין ערים ובין פסגות, אף לו מלך העופות. גד היה רוצה להיות מלך החיות, עם רעמה גדולה מתנופפת ברוח, נח בצהרי היום ותמיד מוכן מאוד. גיא היה לסוס אציל עם עיניים טובות וברגליים פרסות, ואיך שהוא דוהר מהר בשדות. טלי הייתה כלב שמח עם זנב מקשקש לכל אורח, ואיך שהוא חבר נאמן בכל זמן. איתן היה הופך לפיל עם חדק ארוך ובלתי רגיל, פיל גדול וחזק, ואיך שהוא משפריץ מים למרחק. לו רק יכולתם להשתנות, לאיזו חיה הייתם הופכים להיות? אולי צב עם בית על הגב, או שועל ארמומי היודע לצאת מכל מצב. אולי ארנבת מהירה ומתחמקת, או ג'ירפה לשמיים נושקת. אולי זיקית היודעת ללבוש כל צבע, או נחש מתפתל וארסי, נחש צפע. כל חיה מיוחדת בצורה אחרת, כל חיה יפה ונהדרת. אנחנו דומים לחיה הזאת שהיינו רוצים להיות, לו רק יכולנו להשתנות. לכל חיה יש בית. כתבה ריקי זקן. איכן גרות החיות? לאיכן בסוף היום הן חוזרות? איכן בלילה נרדמות החיות?
הכלב, אחרי כל עצם רץ, משחק לו ברינה, וחוזר לנוח במלונה. הסוס צועל בין הרמות קש, מטייל, דוהר בשדה הרחב ואל האורווה שב. הפרה בשדה מהלכת, עשב ירוק מלחכת, באח וחולפת ושבה אל הרפת. היונה מעופפת ממרפסת אל מרפסת, עפה סתם כך וחוזרת אל השובח. החזיר בבוץ אוהב לרבוץ, קופץ נוחר נובר ולדיר הוא חוזר. הדבורה עפה מפרח אל פרח, צוף פרחים מוגרת וחוזרת לכוורת. הצב ביתו על הגב, בשריון הצב נכנס לישון. בקונחייה ביתו של חילזון, ולעכבר יש חור שחור אליו תמיד נעים לו לחזור. כל חיה נפלאה גרה בבית משלה, לכל חיה יש בית בו היא מחביאה את השקט שלה. הכלב גר במלונה, הסוס באורווה, הפרה גרה ברפת, היונה בשובח, החזיר גר בדיר, דבורה חוזרת לכוורת, הצב בשריון נכנס לישון, בקונחייה נרדם החילזון. לעכבר יש חור שחור, כל חיה בסוף כל יום לביתה חוזרת בשלום. מדוזה, עליזה, סיפור קיץ, עליז, כתבה ריקי זקן.
גברת מדוזה יצאה אל הבריזה בים הגדול, צוללת וחותרת. את מי תפגוש היום, הגברת? והנה, בפינה, מאחורי צדף, דג זהב, מתרוצץ ללא ערף. ראה מדוזה, עליזה, האם אפשר? שאל אותה, ושחה, יחד איתה. מדוזה ודג זהב, שוחים יחדיו, את מי הם יפגשו עכשיו? והנה, בפינה, מאחורי עצה, דקה, ירוקה וקטנה, סוסון ים דואר, אנה ואנה. ראה מדוזה, עליזה, ודג זהב, שוחים יחדיו, האם אפשר? שאל אותם, ושחה, יחד איתם. מדוזה ודג זהב וסוסון ים, את מי עוד הם יפגשו בדרכם? והנה בפינה בצדפות כסופות, חותר צב קטן סביבו בועות. ראה מדוזה, עליזה, דג זהב וסוסון ים, האם אפשר? שאל אותם, ושחה יחד איתם. והנה, נגד הרוח, שוחה לו דג נפוח, האם אפשר? שאל אותם, ואי אנה, שוחים כולם. ראתה המדוזה שהיא נגד הבריזה, הסתובבה, מעט מים התיזה. בים הגדול צוללת וחותרת ולביתה חוזרת. בין שדפות כסופות מצב קטן היא נפרדת, להתראות צב קטן. ליד הצדקה ירוקה, סוסון ים בשינה שוקע, להתראות סוסון. בתוך צדף דג זהב נכנס לישון, להתראות דג זהב. מחר גברת מדוזה שוב תצא אל הבריזה, ובין אלמוגים תפגוש את חבריה הדגים. אנו הדגים, כתבה ריקי זקן. אנו כמו דגים בים רגשות, שוחים עצובים או שמחים, שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. קופצים מעל לקו המים, רוצים לגעת
בקצה השמיים, לקטוף כוכבים משם, להביא אותם לים. אנו דגים קופצים לגובה, אנו דגים עם משקפיים וחובע, את השמש מגלים, מטיילים וצוללים. שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. בין פרחי המים, בין עצות עדינות, אנו כמו דגים בים של רגשות. בין אלמוגים מחפשים אוצרות. ואם מוצאים, מחביאים מהדגים האחרים, הדגים שאומרים. כי בים יש גם קרישים שלא מרגישים. אנו כמו דגים על סכנה מדלגים, שוחים רחוק ממערבולת, רחוק מלקבל סחרחורת. אנו כמו דגים מתרגשים כאשר שערה נגמרת. אנו כמו דגים בים רגשות, שוחים, עצובים או שמחים, שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים.